לפרקם את המדרכה. כל האבנים לוקחים, עושים שם הרמה. הכל יזריקו. אחר כך יסללו פה את זה, גם המדרכה השנייה הולכים לעשות. כל זה, ביקשתי מישהי שיעשו גם בצד הזה. ניסה שלי, תראו. הצעתי מכתב שכתבתי לדוד אמר ב-2001. זה לא בסדר שישימו את זה ככה. שירו הסחור, הסתמורה קטתי עלה באמצע הכביש, אבל לא תקנו. אז הגיע הזמן. 20 שנה. הגיע הזמן. הנה, גם את זה יחליפו. כל אלה שיסדרו את זה. השנים ככה עם בליטה כזאת. זה רק תוספת שעשו בינתיים בטון. יסדרו גם את זה. מסוכן ככה. באמצע הכביש. המדרכה, אספתי כמה לפני שהתחילו לעבוד.